טוב, תודה רבה, שלום לכולם. קודם כל אני אתייחס לכותרת של הכנס כדי קצת לדייק, כי הכותרת של הכנס היא תוכנית השלום של טראמפ. עכשיו בואו נאמר את האמת. אמנם טראמפ כשהניח את 20 הנקודות הוא דיווח לעולם איך הוא סיים עכשיו סכסוך של 3,000 שנה. בואו, זה לא יביא לשלום בין ישראל לפלסטינים, ואם מישהו חושב שתוכנית שלום שמתעלמת מיהודה ושומרון, או מי שרוצה לומר הגדה המערבית, יכולה לסיים את הסכסוך, הוא קודם כל טועה, דבר שני הוא מטעה, וזה מסוכן בעיקר בימים שבהם יהודה ושומרון בוערת בפעילות בלתי נסבלת, אלימה של יהודים כלפי פלסטינים שחיים שם, וחומר הנפץ הזה פשוט יכול להתפוצץ בפנים של כולנו. ובכל זאת, אם נתייחס לתוכנית, התוכנית היא חשובה, התוכנית היא טובה, התוכנית היא התחלה, ואני מקווה גם דבר שישנה את המציאות בעזה לטווח הארוך. עכשיו, זה נכון שתמיד בתוכניות כאלה המבחן הוא ביישום, אבל בעיניי עצם העובדה שנקבעו בתמיכה אזורית ובינלאומית עקרונות מחייבים, שמייצגים בעיניי את האינטרסים של כל הצדדים, ובצדדים אני לא מתייחסת לחמאס, אליו אני אתייחס תכף בנפרד. עצם זה דבר חשוב. וכן חשוב לומר את האמת ביחס לחמאס, ולמה חשוב שהעיקרון המרכזי, גם של תוכנית טראמפ, הוא הבנה עמוקה, שהקיום של החמאס ברצועת עזה, או בכלל, כארגון טרור חמוש, כמיליציה חמושה, ואו כגורם שלטוני, אין איתו תקווה לשלום. אין איתו תקווה לשלום לא לישראלים, אין איתו תקווה לשלום לפלסטינים. הם מייצגים סכסוך דתי, ג'יהאדיסטי, שלא נאבק למען זכות, אלא נאבק נגד הקיום של הכופרים, שזה בגדול אנחנו, במקום שבו אנחנו נמצאים בין הים לירדן. ולכן אני תמכתי, אני כבר אומרת, בכל המבצעים שהיו נגד החמאס, ובוודאי במלחמה שנדרשה אחרי 7 באוקטובר. אבל אזרחי ישראל חייבים להבין שאנחנו מדברים במלחמה שהיא אסימטרית בין מדינה לבין ארגון טרור. אנחנו מייחלים לניצחון המוחלט. מה זה מייחלים? הלכו עם כובעים פה. פוליטיקאים מכרו את הסיסמה הזאת. אבל מבחינת ארגוני הטרור, עבורם הניצחון הוא הישרדות. ובכל נקודת זמן שבה תיפסק המלחמה, יכול לצוץ לך הטרוריסט התורן, גם אם חיסלו והרגו את כל אלה שהיו מעליו ולפניו ומכל צדדיו, לסמן וי ולהמשיך, או לפחות לנסות, להמשיך ולהתחמש. ולכן חייבים מהלכים מדיניים משלימים אחרי מהלכים צבאיים נדרשים, כשהמהלכים האלה המדיניים לא אמורים להיות עם אותו ארגון טרור, אלא עם הגורמים הפרגמטיים יותר מתונים, אלה שמכירים בקיומה של מדינת ישראל, וזה בעצם מתקיים ברשות הפלסטינית, בין אם על ידי הרשות הפלסטינית עצמה, או פתח כגורם פוליטי בתוכה. עקרונות הליבה שהתוכנית שמה על השולחן של תוכנית, הם כמעט המובנים מאליהם. אני חושבת שכל מי שאי פעם עסק בשאלה איך מתקדמים מפה ביחס לעזה, שם אותם על השולחן. פירוז עזה, דרך אגב, לא דרישה ישראלית בלבד, הוסכמה בעבר במשא ומתן שניהלתי עם הרשות הפלסטינית, פירוז מוחלט לא רק בעזה, אלא גם בכל שטח שיקבלו. פירוק חמאס מנשקו, החלפתו בשלטון פלסטיני, פרגמטי ואפקטיבי, ולכן תידרש בשלב הראשון עזרה מבחוץ כדי שיהפכו להיות אפקטיביים, כשהשיקום האזרחי הכרחי, והוא בוודאי שלב מעבר ונדרש לסיוע ההומניטרי המחויב, אבל חשוב שהוא לא יתבצע דרך החמאס, כי במקרים שבהם הוא יתבצע דרך החמאס, הם גזרו את הקופון לצורכי התחמשות
מחדש, והתוכנית כוללת הדדיות ושלבים. זאת אומרת, אני לא אכנס לפרטים, אבל על פניו נשמע טוב, אבל בואו, תכלס אנחנו תקועים. וכדי להבין למה אנחנו תקועים, לפחות בחלק הישראלי, כי זה דבר שאנחנו יכולים לשנות, בבחירות שיהיו עוד כמה חודשים, אני רוצה לחזור אחורה ולהתרומם לרגע ולהבין מה בעצם המדיניות של ישראל. עכשיו, חשוב להבין שזה לא פעם ראשונה שהעקרונות האלה מונחים על השולחן. אני הנחתי אותם כהצעת החלטה של מועצת הביטחון, שתואמה יחד עם ארצות הברית בסיום מבצע צוק איתן. ישבתי בחדר עם נתניהו שהיה ראש הממשלה, מזכיר המדינה קרי היה בוושינגטון, שגריר ישראל באום ושגרירת ארצות הברית באום היו בניו יורק, והם חיכו שנתניהו יסכים, ומה יכול להיות רע בתוכנית שכוללת באמת הכנסה הדרגתית של הרשות הפלסטינית, תהליך של לפחות כיעד של פירוז עזה, אבל הייתה שורה בסוף, כן, שצריך לחזור לתהליך מדיני בין ישראל לבין הרשות הפלסטינית, ונתניהו אמר לא. אותם עקרונות קראתי גם אני ואחרים, פומבית, מיד עם תחילת המלחמה, אחרי ה7 לאוקטובר, אמרתי להם, תחשבו, תכינו את היום שאחרי, זה לא אומר שצריך להפסיק את המלחמה עכשיו, אבל כן צריך לדעת לאיפה אנחנו הולכים ואיך יראה היום שאחרי, ואיך מגייסים את העולם לעקרונות האלה. אבל כאמור, הממשלה ברחה מהיום שאחרי, הונחה בפברואר 25 לדעתי, התוכנית המצרית, שהוגשה גם לליגה הערבית, שכללה פלוס מינוס את אותם עקרונות, אבל נתניהו לא אמר כן, עד שטראמפ, כמו טראמפ, בסוף הניח את התוכנית ואמר לא, אתה צריך לקבל את זה. עכשיו, טיימינג יש לו משמעות תמיד, בעיקר בדברים האלה, והזמן, כל מי שמתבלבל, עובד נגדנו בעיקר בדברים האלה ובמקומות האלה. וככה בזמן שעבר שישראל לא רצתה ליזום עד שטראמפ הניח את התוכנית, הצטרפו קטר וטורקיה, רע לתפארת בעיניי. והדבר הנוסף שקרה מאז שהונחה התוכנית ועד התחלת היישום, וכרגע אלה הימים האלה, חמאס מעיז היום גם לעשות וגם לומר דברים שאין מצב שהיה מחזיק בעמדה הזאת מיד אחרי ה7 באוקטובר, כשישראל הסתערה על עזה, כשהעולם כולו עוד היה מזועזע מזוועות ה7 באוקטובר, והיום הוא בעיקר עוסק בתנאים בתוך עזה ופחות בביטחון הישראלי. עכשיו, למה בעצם ממשלת ישראל, למה נתניהו אומר לא להצעות שעל פניו משרתות את הביטחון של מדינת ישראל? ממשלת ישראל ראתה ב7 באוקטובר או במלחמה שאחריו הזדמנות לגירוש של מיליונים, כיבוש, סיפוח והתנחלות מחדש בעזה. הדברים האלה נאמרו לצערי גם על ידי טראמפ וגם על ידי שרים ישראלים. לא רק שזה בזבז זמן, זה גם פגע בלגיטימיות של מדינת ישראל לפעול בתוך עזה, כי אתם יודעים, קשה לדבר ולהסביר שכל מה שאנחנו עושים זה לצרכי ביטחון, כשהשרים שם מסבירים שבעצם כל הרעיון הוא סוג של טרנספר מרצון. ואז ניסו למצוא כל מיני פטנטים איך מחליפים את חמאס בלי להגיד רשות פלסטינית. חמולות ומקורבים לרש"פ, אבל שהם לא כאלה, וכל מיני, ותאמינו לי, אני יודעת, ישבו מומחים על גבי מומחים, בצבא, במכוני מחקר, לנסות למצוא את המילה הזאת, שנתניהו יתרצה, דרך אגב, גם בוושינגטון עוד בתקופת ביידן, שנתניהו יתרצה ויגיד, זה בסדר שהם אלה שיחליפו את החמאס. אבל זאת בדיוק הקונספציה שהובילה אותנו ל7 באוקטובר. כי כולם מדברים, וזה החלק הקל, כולם תוקפים את נתניהו על זה שהוא תחזק את החמאס. נכון, רע מאוד. אבל לא כל כך מדברים על זה שבמקביל הוא החליש, בכוונת מכוון, את אותם גורמים מתונים ברשות הפלסטינית. עכשיו זה משחק סכום אפס. חמאס חזק, הרש"פ והפתח חלשים, הם לא נמצאים שם, הוא שולט.
וההצלחה הגדולה שלו מאז ה-7 באוקטובר זה שהוא הצליח לשווק לציבור בישראל שחמאס ופתח זה אותו דבר. חמאס והרש"פ זה אותו דבר. מבחינתו, מבחינת הממשלה הזאת, הרוצחים המתועבים של ה-7 באוקטובר הם כמו אלה שמתאמים איתנו עכשיו תיאום ביטחוני ביהודה ושומרון. מבחינתו ארגון טרור שלא מוכן להתפרק מנשק זה כמו אותה רשות שהסכימה לפירוז מלא בכל מקום שבו היא תקבל שליטה. הייתי אומרת שזה עיוורון מדיני, אבל זה חמור יותר, כי אני יודעת שהסיבה היא אידיאולוגיה משיחית ופוליטיקה שנכנעת לה. עכשיו, שלא נתבלבל, חשוב לומר את הדברים, יש לי ביקורת מאוד גדולה על הרשות הפלסטינית. ניהלתי איתה משא ומתן פעמיים, אבו מאזן לא התרומם לגודל הרגע, לא קיבל הצעות הוגנות לגמרי על בסיס העיקרון של שתי מדינות לאום שהיו על השולחן. הם חלשים, חלקם מושחתים, והדרישה לרפורמות אצלם היא קריטית. ותוכנית טראמפ התחשבה גם בצורך ברפורמות ברשות הפלסטינית וגם בחוסר היכולת של נתניהו לבלוע שלטון חליפי לחמאס שהוא הרשות הפלסטינית או פתח, ונכנסו לקונספט של ממשלת הטכנוקרטים גם כעניין זמני עד שיבוצעו הרפורמות בחמאס, ברש"פ. בזבזנו זמן על כל המילים האלה והניואנסים האלה, אבל בסדר. אבל עכשיו ממשלת הטכנוקרטים תקועה בקהיר ולא מקבלת בעצם אישור להיכנס ולהתחיל לבצע את מה שהיא צריכה לבצע. חמאס נשאר ומחזק את השליטה שלו מעבר לקו שבו צה"ל נמצא, משתלט על הסיוע, גוזר קופונים כפי שהוא עשה כל השנים, ולא מוכן, נכון לעכשיו, להתפרק מנשקו. עכשיו, אני חושבת שדרישת הפירוק והפירוז היא דרישה צודקת, אבל עמידה במקום עכשיו והמתנה, הרי זה לא דבר נכון, כי כבר למדנו שאין ואקום, שהזמן עובד נגדנו. אז השאלה איך ממשיכים קדימה בכל זאת לפי אותם עקרונות, ולא להיכנס לעצירה, כי כמו שנאמר קודם, אין כזה דבר סטגנציה. שום דבר לא עומד במקום, ושום דבר גם לא יהיה לטובתנו אם רק נמתין. וזה הזמן שבו ניקולאי מלאדוב, שאני מאוד מאוד מעריכה אותו, עבדתי איתו בעבר, הוא מכיר את המציאות, הניח על השולחן עוד הצעות שהן הצעות במסגרת התוכנית, לא דרמטיות, אבל משהו שיראה לישראלים שאפשר להתקדם עם ממשלת הטכנוקרטים, בלי שזה מחזק את חמאס, ויעביר מסר לפלסטינים שהנה אפשר להתחיל לייצר שינוי, והוא הציע לעשות פיילוט או פיילוטים בתוך השטחים שצה"ל כרגע שולט, מה שאמור להיות ווין ווין. עכשיו, במה ממשלת ישראל עכשיו עוסקת? כי בסוף אם מעבירים את השליטה, יש את הממשלה הטכנוקרטית, ועכשיו זה מגיע, אנחנו מגיעים גם לפקידים שינהלו בפועל את השטח בפיילוט הזה שיוקם בתוך השטח. אז עכשיו בודקים לא רק אם כל אחד מהם קשור לחמאס, שזאת בעיניי בדיקה ראויה, הרי אנחנו לא רוצים לתת לחמאס להיכנס בדלת האחורית, אלא גם אסור להם להיות קשורים לפתח או לרשות הפלסטינית. ובעצם אנחנו נמצאים עכשיו באותה קונספציה, רק בסדר גודל יותר, ירדנו קומה. אבל זאת אותה קונספציה שהובילה ל7 באוקטובר. הקונספציה שאומרת עכשיו, לא כמו שהיה קודם, נתחזק את חמאס אבל נחליש את הרשות הפלסטינית, הפעם לא זה ולא זה. אז מי כן? ובאמת צריך פעם אחת להבין שמי שלא רוצה או לא מציג תוכנית ריאלית או לא מוכן לקבל את הרש"פ או את הפתח, יקבל את החמאס כי זה מה ומי שישאר. ומי שלא רוצה טכנוקרטים יקבל רוצחים, כי אלה הבחירות במזרח התיכון. אבל מספרים לנו שיש אופציה אחרת.
האופציה הנוספת שמדובר עליה עכשיו באולפנים וחלק מהפוליטיקאים, והיא אוחזת בציבור, וזה כל כך מתסכל, שיש איזה מין תקווה משונה כזאת של הציבור בישראל, שמוזנת על ידי פוליטיקאים, שאם התוכנית תקרוס, זה טוב. כי אם זה יקרוס, אז צה"ל יוכל לחזור לעזה ונוכל לחדש את המלחמה ונפתח עליהם את שערי הגיהנום, ואז נגיע עד הניצחון המוחלט. ואני רוצה לשאול, כאילו לא למדנו כלום? לא היינו שם כל כך הרבה זמן? צה"ל לא פעל, הילדים שלנו היו שם, המחירים ששילמנו. זאת אומרת, יש משהו, איזה פטנט צבאי שלא ידענו אותו ב8 לאוקטובר ועכשיו יודעים אותו, וכל מה שצריך זה רק תנו לצה"ל לנצח, לשחרר את הרצועה, ואז עכשיו נגיע לניצחון המוחלט. הרי ברור היום, או לפחות צריך להיות ברור היום, שרק כוח צבאי לבדו עושה שינוי והוא הכרחי. ואמרתי לכם קודם, אני תמכתי ותומכת בכל נקודת זמן בפעילות גם צבאית נגד החמאס. אבל אם נחזור לאותה נקודת מוצא, אנחנו עלולים להיות במצב שבו בעצם המלחמה הזאת, ארוכה מכל סבב, עצימה מכל סבב, תיגמר בסוף, או עלולה להיגמר בסוף, כמו כל הסבבים שהיו. בגלל חוסר הנכונות לתת סיכוי לתהליך מדיני, כי אנחנו חיים עם ממשלה שעבורה עדיין האיום בה פחות מחמאס, אלא יותר מהגורמים המתונים הפלסטינים שמדברים במונחים של תהליך מדיני, או שתי מדינות, או משהו שאולי אפשר יהיה להתקדם איתו ולדבר איתו. עכשיו, היינו אמורים ללמוד. אני עוד זוכרת את נתניהו אחרי עופרת יצוקה, נעמד בגבעות אשקלון ואומר, תנו לי ללמוד את כל אני ידע להפעיל כוח צבאי חזק מול החמאס. וסיסמאות דומות המתאימים שמיינים. ואנחנו לפני בחירות, והאמירה אחרי 7 באוקטובר בעצם זה שהציבור זז ימינה, ובמילים אחרות אל תדברו איתנו על שום דבר מדיני, אלא רק על מה אפשר לעשות ללמוד כוח צבאי. נכון, יודע עשתה, אבל לא רק אלא בכלל. ומתמודדים בבחירות גם אומרים, תנו לנו עוד כוח פוליטי כדי שאנחנו נפעיל עוד כוח צבאי, ואז אנחנו אלה שנוכל להביא את הניצחון, כי הממשלה הזאת בסוף התחלשה, היא לא הפעילה מספיק כוח. תראו, צריך להיות ברור שאחרי 7 באוקטובר, ובעיקר אחרי 7 באוקטובר, כל ממשלה בישראל תהיה מחויבת לפעול כבשנים. וכל ממשלה בישראל תדע להפעיל את צה"ל בעת הצורך. אבל כדי להחליף את החמאס בשיקום ולייצר מציאות טובה יותר לנו ולפלסטינים, צריך מדינאות. ואם תישאר ממשלה שממשיכה לתמוך בקונספציה, שמחלישה את המתונים, את הפרגמטים, כל סיכוי לפרטנר שאי פעם יקום ברשות הפלסטינית, אז מה עשינו? ממשלה שלא יודעת או לא רוצה להחליף את החמאס בשלטון פלסטיני אחר, תוביל אותנו לאחת משתי אופציות, שתי גרועות ותישאר. או שחמאס יושב בתפד הזה נציג לווסט, או שנגרר לכיבוש עזה, הולך, ואז מה? הרי בסוף, ובעצם בתחילה, הם ניצח, כל נקמה, כל אירוע, צריך לשאול, אוקיי, ואז מה? מה האסטרטגיה? והאסטרטגיה של הממשלה הזאת
מדינת תחילה מפלגת. בגלל חוסר הנכונות שלהם להמיר את האידיאולוגיה המשוכית, התפיסה של אולי בכלל נשלח פנימה, להקים עוד אפילו, נשלח עוד אזרחים ישראלים, זה לא קשור לי. וזאת הבחירה האמיתית, זה בין ביטחון לבין אידיאולוגיה ופוליטיקה שנכנעת לה. ולכן אנחנו צריכים ממשלה שתנהג באחריות וביטחון ותפעל צבאית ומדינית לשינוי מציאות ארוך טווח. ותראו, יש וכולכם מכירים את זה מהחיים, וסופית תמצא, מי שרוצה לקיים תוך שמירה על הביטחון ימצא את הדרך, ימצא את הרעיונות היצירתיים איך להתקדמים בתוך המסגרת הזאת בלי לוותר על הקומות. מי שרוצה לטרטר, תאמינו לי, ימצא את הדרך. וזה הבדל מהותי בהתייחסות שונה לאותה תוכנית שכבר מנסות הראשית שלה. ולכן צריך לחזור אחרי הבחירות לאסטרטגיה הנכונה ועומדת ביטחון מדינת ישראל, אסטרטגיה דואלית, לפעול נגד הגורמים החיצוניים הג'יהאדיסטיים ולעשות את זה בשיתוף פעולה ביחד עם הגורמים הפרגמטיים והמתאימים בעולם ובמזרח התיכון. אני יודעת שזה לא על סדר היום, לא כאילו, אולי זה פחות על סדר היום של העולם שעסוקים כולם באיראן ובהורמוז ובאלף ואחד אירועים נוספים שקורים בעולם. אבל אנחנו בדרך הקשה, בדרך הנוראית שמה שקורה בעזה לא נשאר בעזה. זה רגיע לשפט וללוחמים ולניבויים שלי שמממש את המציאות הנוראי של מדינת ישראל שמאחר השתקים האלה שבא לידי ביטוי במלחמה צודקת אבל היא חייבת היום להיות ממונפת לשינוי מציאות לטווח ארוך צבא אסטרטגי וגם מעשי בשטח. תפנית רק יכולה להיות השנה. תודה רבה.